אני עדי קסלסיבאי, אני סופרת, מנחה לשינוי תודעתי ומנחה מוסמכת לניהול קונפליקטים. אני גרה בברלין ובמקור משדרות, ולפני כשנה וחצי הוצאתי לאור ספר, רומן בשם בשדות חיטה, מתאר התמודדות של אישה עם פוסט-טראומה, ובעצם מספר את סיפור החיים שלי. אחרי 7 באוקטובר התחילו לפנות אליי אנשים שחוו את 7 באוקטובר ורצו עזרה, שורדי נובה, אנשים מהקיבוצים, מהעוטף. התחלתי לעזור להם. הניסיון שלי גם מההכשרות שיש לי בניהול קונפליקטים ומעולמות התודעה. מהניסיון האישי שלי כמי שמתמודדת עם PTSD, עם תסמונת פוסט-טראומה כבר 2 עשורים, להעביר את כל הכלים והתובנות שאני ככה אגרתי לי בחיי לאנשים אחרים. ככל שהזמן עבר, יצרתי תהליך ליווי שהשיטה בו היא מפגשים של כשעה, ובתהליך הזה אני נותנת הרבה מידע על טראומה, משברים, תקשורת מקרבת, איך לנהל קונפליקט אם צריך, עוזרת בהעלאת מודעות למה שחווינו ועוזרת לבנות תוכנית למה החיים שאנחנו נרצה.